נראה לי הקלטתי. שלום עליכם. אב היה לי לי כוח להתחבר ולראות אותי זמן לחמול על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליו קרן אור תחמם ליבי ומהשממה מה היה נובע חסד ומזל מה היה נובע איזה זכות.
חברות. אני מקרב את המקלט הקדוש. עד שקירבתי אותו מספיק. איזה פלא להיפגש. ערב טוב. קצת לפני שנלמד, אז באמת ננשום קצת למען השם. מוזמנים מי שרוצה ורוצה להכניס חמצן דרך הנחיריים. פעולה נפלאה שפשוט נמצאת שם כל הזמן. אפשר לעצום עיניים וננשום קצת. איזה תענוג זה לנשום. אפשר להכניס אוויר בתוך חלל המוח, למלא אותו באוויר חדש, את המוחין. אפשרות להתחדש, לקבל את ההתחדשות של הבורא, שהקדוש ברוך הוא מחדש את העולם, לתת לו לחדש אותי. הכניס חמצן אל חלל העין הימנית. ואל חלל העין השמאלית. לעטוף את גלגלי העין שלנו באוויר חדש. לתת לאוויר הזה להיכנס לאוזניים, להתפשט החוצה ולהיכנס פנימה. לתת לחמצן הזה להיכנס לתחילת עמוד השדרה. ולתת לו לעבור בכל עמוד השדרה, חוליה אחר חוליה. כל מקום שהאוויר הוא עובר דרכו, הוא פשוט מאיר שם, מפנה מקום. אם יש איבר מסוים שהוא כואב או בהתנגדות, אז פשוט לנשום אליו את ההתנגדות הזאת. נמצא באזור הגרון, לנשום. נמשיך לרדת בעמוד השדרה, דרך אזור הלב, נשום לכל אזור הלב. גם לזרועות, לזרוע הימין, שגם תקבל חמצן, וגם לזרוע השמאל שתקבל חמצן. האוויר ממשיך לרדת בעמוד השדרה, אל אזור הטבור, ומאיר את כל הרגשות שלנו שמתחבאות באזור הבטן והטבור. כמה רגשות יש שם. מלא אותם באוויר. אם יש איזו הרגשה לא נעימה, או איזו התנגדות, או איזה כאב, לנשום אליו. זה הזמן גם כן לנשום לרפואה שלמה. אם אני מזדהה עם כאב של מישהו אחר, מישהי אחרת שיש לו איזה חולי או מחוש, אפשר לכוון עליו שיהיה לו רפואה שלמה. לכוון את הלימוד אליו ואליה. להאיר את כל חלל הטבור. באור חדש. ממשיך לרדת בעמוד השדרה דרך החוליות עד אזור האגן. משם ממשיך חמצן לכל האיברים התחתונים עד לקצה הרגליים. ממשיך משם אל האדמה,
אפשר לכוון גם כן כשאני ממשיך את החמצן לתוך האדמה, לכוון לעילוי נשמת. אנשים שאנחנו רוצים לכוון עליהם את הלימוד, שיהיה לעילוי נשמתם. מכוונים לעילוי נשמתם ולהשרשת נשמתנו, שנשמתנו תזכה להשתרש עד האדמה שלנו, להיות שם בנוכחות אמיתית, להוריד את האישיות המדהימה של כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה בפועל עד רמת האדמה, עד רמת הקרקע ממש. שרוצה יכול לפתוח את העיניים. ערב טוב חברים וחברות, איזה זכות גדולה. אז אנחנו ככה שמח לפגש, מתנה גדולה לפגש פה באוהבי ציון. מה שרציתי לגעת הערב זה בעצם נקודה, רצון להסכים לעשות שלום. להסכים לעשות שלום עם החיים שלי. בעצם שלום זה לא דבר פשוט בכלל. זה לא דבר מובן מאליו ופשוט לעשות שלום. ויש לי בעצם עניין לפני כל פעולה עמוקה שאני מנסה להתמודד מולה, יש לי עניין בעצם לקיים שמה עבודה של לגלות את השלום. ושלום זה לא דבר פשוט. יש בעצם מציאות שאנחנו לא מגלים את הכאב שיש לנו אחד כלפי השני. אבל זה עדיין לא ביטוי של שלום. שלום זה בעצם מציאות שהנהר מצליח לזרום שמה. וזה פוגש אותי בעצם, יש לי שלום מול בני אדם, אבל יש לי גם שלום יותר בסיסי שבו אני רוצה לגעת בו הערב, זה בעצם שלום עם החיים שלי. זאת אומרת, יש לי מאבקים סמויים כל הזמן עם החיים שלי, והמאבקים האלה מעייפים מאוד, הם בעצם יוצרים לאות מסוימת, ואפילו איזה אלמנט מסוים של ייאוש. ויש לי בקשה עמוקה להצליח ליצור שם איזושהי יכולת להיות בשלום עם החיים שלי. כתוב בורא ניב שפתיים, שלום שלום. אחלה פסוק זה. בורא ניב שפתיים, שלום, שלום. פסוק בספר ישעיה מגלה לנו שהקדוש ברוך הוא בעצם הוא בורא ניב שפתיים. זאת אומרת, יש מציאות מסוימת שאין לי, אני אפילו לא יודע איך לפנות למציאות הזאת שהיא ממש מביכה אותי. זאת אומרת, אני מוצא את עצמי מובך שמה ברמה שאין לי דיבור נמצא מול המציאות הזאת. אני יכול לפגוש את זה מול זוגיות, אני יכול לפגוש את זה מול ההורים שלי, אני יכול לפגוש את זה מול כל מיני דברים שעברתי במהלך החיים שלי, שיש שם איזה נתק מאוד מאוד עמוק. ההפך משלום, מאבק, כי כל הזמן יש שם איזה ציפייה עמוקה שמשהו, שלום עליכם, יש כל הזמן שמה איזו ציפייה עמוקה שמשהו כבר ישתנה. אנחנו אומרים את התפילה הזאת, עד יום אותו תחכה לו, שהקדוש ברוך הוא מחכה לנו עד יום אותנו. ובעצם אנחנו עושים את זה להורים שלנו, עד יום אותנו נחכה להם. כל ילד עושה את זה להורים שלו,
עד יום מותו מחכה לך, לך. יש צד מסוים שילד, גם בגיל 40, גם בגיל 50, עדיין מחכה להורים שלו שיבינו אותו, שיקבלו אותו. פלא גדול. עד יום מותו תחכה לו. פלא גדול. אבל אדם כבר בן 50 ואכפת לו מה אבא שלו חושב עליו. אבא, די! תאהב אותי כמו שאני. מה נעשה? כאלה אנחנו. עד יום מותו תחכה לו, פלא גדול. יש עניין שאני מוצא את עצמי בעצם מחכה, אני בממתינה כבר הרבה מאוד זמן. אני מגלה שהילד שבי, הנקודה הילדית שבתוכי, שהיא נקודה מופלאה, היא עדיין זקוקה למה שהייתה זקוקה גם בגיל 10, עדיין זקוקה לאותו דבר. עדיין מבקש את זה בכל מיני צורות, עם הרבה יותר כיסויים בוגרים, אבל זה בעצם אותה בקשה בסיסית. של רצון בהבנה, רצון בקבלה. ובעצם המקום הזה הוא מקום שהוא... המקום הזה זה מקום מאוד מאוד נפלא. הציפייה הזאת היא ציפייה נפלאה, אבל היא גם מקשה עליי, כי בעצם יוצרת מאבק סמוי מתמיד. ביני לבין הסביבה. כשאני מחכה למשהו שיקרה והוא לא קורה, נוצר מאבק מסוים. פלא גדול, שלום עליכם. כשאני מחכה למשהו שיקרה והוא לא קורה, נוצר איזה מאבק סמוי. כשאני מחכה שהבן זוג שלי יבין אותי והוא לא מבין אותי, אז נעצר שם מאבק סמוי. אני כל הזמן מצפה ממנו שיבין אותי והוא לא מבין אותי. אז אין שם שלום. וכיוון שאין שלום ויש מאבק, אז גם אין שמה, אנחנו בכלל לא מדברים. זה כואב הלב לגלות פתאום שאתה יכול להכיר בן אדם המון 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 שנים, ולהבין שבעצם לא העברתם מילה אחת אמיתית. היה שם רק בעצם מאבקים, חלקם בסמוי וחלקם בנגלה, מאבקים עייפים. ובעצם יש לי בקשה עמוקה שהמאבקים האלה עברו איזו התמרה מסוימת שנקראת שלום. רבי צדוק הכהן הוא מגלה סוד גדול שכדי ליצור שלום, שלום זה דבר שהוא אתה מקבל אותו מלמעלה. וגם דיבור חדש אתה מקבל אותו מלמעלה. בורא ניב שפתיים, זאת אומרת זה משהו שהוא פתאום נברא. אני צריך בריאה חדשה לדעת איך לדבר לבן אדם הזה. בכל עוד אני לא מצליח לדבר אל הבן אדם הזה, הסיבה האמיתית שאני לא מצליח לדבר אליו, זה כי אין שם שלום בינינו. עוד לא אמרנו אפילו שלום אחד לשני. בורא ניב שפתיים, שלום, שלום. זאת אומרת, שלום אני אומר לך, ושלום אתה אומר לי. בכל יחס עמוק של אני ואתה, קיים מושג שנקרא, לא שלום, אני לא רוצה שלום, אני רוצה שלום, שלום. זה הרבה יותר עמוק משלום. שלום זה בעצם קשור לסרט שאני חי בו. שלום, שלום, זה כבר קשור לשני סרטים. גם לסרט שלי וגם לסרט שלך. זאת אומרת שאנחנו בשלום, שלום אחד עם השני, ואז מתחיל שם פתאום ניב שפתיים, כלומר דיבור, להתקיים. הנביאים, הם נקראים נביאים על שם ניב שפתיים, זאת אומרת שהייתה להם יכולת ליצור שלום מול המציאות שהם ראו. הם היו עוברים את מסך המאבק, וברגע שהם יהיו זוכים בעצם לקבל שלום, לקבל את מתנת השלום מול אותו דבר, אז הקדוש ברוך הוא היה מתחיל לדבר דרכם, וזה נקרא בורא ניב שפתיים. כי בעצם כשאני מתחיל לפתוח ערוץ חדש של דיבור מול בן אדם שלא דיברתי איתו כל כך הרבה זמן, כי הייתי עסוק בעצם בלהילחם איתו, אז בעצם מה שקורה זה שאני שפשוט נברא שמה בריאה חדשה, משהו חדש פשוט נברא שמה, איזה גילוי חדש. ויש לי בקשה עמוקה בעצם להצליח לרפא את המאבקים הסמויים והנגלים שיש לי במהלך החיים ולהפך אותם לשלום. לעשות שלום עם החיים שלי.
יש לי בעצם את אותו מאבק מול עצמי כמו שיש לי מול ההורים שלי, אז או מול הבן זוג שלי או הבת זוג שלי או מול הילדים שלי. יש לי גם את אותו מאבק ביני לבין עצמי, כי הקולות האלה של הביקורת וחוסר הקבלה הם לא חיצוניים לי, הם בתוכי. הם מטרידים אותי. הם לא מקבלים אותי, אני לא מקבל את עצמי. יש שם משהו בתוכי שלא מקבל את העבר שלי. יש שם משהו בתוכי שהוא מאוד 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 כועס על עצמי. מאשים את עצמי על שנים שעברתי בצורה לא מבוקרת, או אפילו על הבוקר הזה שעברתי בצורה לא טובה. התעוררתי מאוחר מדי, או שזרמתי מדי, או שהייתי נוקשה מדי. כל המקומות האלה פתאום גורמים למציאות שאני במאבק המון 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 שעות מהזמן שלי, במאבק מול הזמן. ובעצם המאבק הזה הוא מגיע, ככל שהוא גדל, הוא בעצם מסתיר לי את מציאות החיים שלי. בעצם אני מאבד את ההדרכה הפנימית שיש לי בתוך הלב. אני לא מוצא את המדריך שלי בתוכי שיגלה לי מה זה חי, מה זה לא חי. ואת הדיבור הזה שנפתח, כי כשנפתח בעצם דיבור מול בן אדם, אז משהו נפלא קורה. כשנפתח לי דיבור מול בן אדם, זה יכול לקרות רק כשנקי לי בלב עליו. זה קורה אז. יש נקיות פתאום בלב, אני לא מצפה ממך להיות משהו שאתה לא. אחד מהביטויים הכי נפלאים שאנחנו, לא יודע אם אנחנו מכירים או רק אני מכיר, זה ביטוי של כמה וכמה מורות שזכיתי לפגוש אותן בתור תלמיד. פוטנציאל לא מנוצל. הביטוי העמוק הזה שנקרא פוטנציאל לא מנוצל, הוא בעצם אומר, תקשיב, אתה פוטנציאל שאני רוצה לנצל, ואני לא מצליח לנצל אותו. אני מנסה לנצל אותך כדי לפצות על כל מיני כאבים שיש לי בתוך החוסרים שלי, ואתה פוטנציאל לא מנוצל. בן אדם שאומרים לו שהוא פוטנציאל לא מנוצל, זה בעצם אמור להחמיא לו, אבל בעצם זה יוצר משהו הרבה יותר מעיק מלהחמיא. זה גורם לי להרגיש כל הזמן שמישהו מצפה ממני משהו שאני לא בדיוק מבין מהו. לא מבין מה אתה רוצה ממני. אחד מהאמירות הכי מעליבות בזוגיות זה, תקשיב, אני אוהב אותך. או תקשיב, אני אוהבת אותה, אני... כל הקומבינציות בקיצור. אתה פוטנציאל לא מנוצל. אתה יכול יותר. מה זה הדיבור הזה? זה נורא והיום. למה אתה אומר לי שאני יכול יותר? מאיפה אני אקריץ את היותר הזה שאני יכול? אולי אם אני אתאמץ, אני לא יודע, יצא לי אשן מהאוזניים, פתאום אני אוכל יותר, אני לא יודע אפילו מה אתה מדבר כשאתה אומר לי אני יכול יותר. כי הציפייה היא אוכלת אותי מבפנים, כשהיא באמת לא ציפייה אמיתית, אלא מאבק. אני בעצם נאבק עם הבן אדם שנמצא לידי, ואני פשוט מרביץ לו. בכל מיני אמירות שהן כביכול דואגות, בדאגות. אני גם מרביץ לעצמי, כשאני כביכול דואג לעצמי להיות משהו שאני לא, אני לא באמת דואג לעצמי. אני מכה את עצמי. זה עונג מאוד מאוד גדול להכות את עצמי. כי זה, אני קורא לו מצפון. ו... נכון. מצפון מלשון מצפון תיפתח הרעה. כן. מה? להתענות, נכון. כן, כן. נכון. מצפון זה מצפון תיפתח הרעה. שזה בעצם המקום שאני פשוט רואה, מזהה, שאני נהנה להרביץ לעצמי שעות נוספות, ונהנה לשקוע עוד יותר בתוך הכאב הזה ולהגיד לעצמי, אתה רואה? אתה באמת מה שאמרתי לך שאתה. כי באמת הרגע הזה שאני מצליח להשקיט את הקולות האלה שמחלים, זה הרגע שאני יכול לפגוש את עצמי. הרגע שאני יכול לפגוש את עצמי זאת מתנה עצומה. ואז קורה נס שנקרא בורא ניב שפתיים, פתאום נברא דיבור חדש בעולם. נברא דיבור. גם עם אנשים שהרבה זמן לא דיברו ביניהם, הרבה פעמים בכל מיני מערכות כאלה ואחרות, מתגלה איזה פלא מסוים שאומר, אנחנו לא מדברים כי אנחנו נאבקים. זאת הסיבה האמיתית שאני לא מדבר איתך. זאת הסיבה האמיתית שאני לא מדבר איתך. כי אני עסוק מדי בלהיאבק איתך בצורה סמויה. אני מאוד מנומס, אז אני לא ארים את הקול שלי. אבל זה שמה. והשמה הזה הוא בעצם תוקע אותי מלגלות
את האני הפשוט ואת האתה הפשוט. מובא בזוהר על הפרשה, על הפסוק, מה רב טובך אשר צפנת לרעך, פעלת לחוסים בך נגד בני אדם. מה רב טובך, פתח רבי יהודה, הרבה פסוקים בזוהר הם מתחילים באמירה פתח רבי, כיוון שהם היו בעצם לוקחים פסוק ופותחים אותו, תענוג. פותחים אותו, פשוט מרחיבים אותו, מגלים את הסוד שלו, זה נקרא פתיחה. פתח רבי יהודה ואמר, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך? הוא אומר, הטוב הזה היה אור שנברא בבריאת העולם, האור נקרא טוב, וירא אלוהים את האור כי טוב. והאור הזה, אנחנו מכירים את הסיפור שלו, שהיה אפשר לראות בו מסוף העולם ועד סופו. אבל הקדוש ברוך הוא ראה שהוא יגיעו אנשים שהם לא יודעים להתמודד עם האור הזה, וימנע מרשעים אורם, וגנז את האור הזה. מובא שם פלא גדול על הסוד גדול על הדבר הזה שנקרא האור הגנוז. בעצם הקדוש ברוך הוא ברא אור כל כך גדול, כל כך גדול, שאדם יכול לראות בו מסוף העולם ועד סופו. סוף העולם ועד סופו זה מרמז מהכוח שלי אל הפועל שלי. אני מפסיק את המאבק הזה, כי כשאני רואה, בעצם רואה רק את הכוח שלי, ואני לא רואה את הפועל שלי, אני במאבק. כשאני רואה מסוף העולם ועד סופו, אני בעצם רואה את שני הקצוות של עצמי, את הנקודה העמוקה שבי, את הרצונות שלי, אבל אני גם רואה את מי שאני היום. ואני לא בעצם מטשטש אף אחד מהכוחות האלה. כשאני יכול לראות מסוף העולם ועד סופו, מהנקודה העליונה ועד הנקודה התחתונה, מהרוצה להיות שלי, למה אני בעצם, אז מפסיק לו המאבק ונעשה שלום. כי בדרך כלל המאבק הוא מתחיל בזה שאני רואה רק את אחד מהקצוות. ואני נאבק בקצה השני שיהיה כמו הקצה העליון או כמו הקצה התחתון. אני נאבק בקצה שאני לא רואה. האור הראשוני שנברא בבריאת העולם, הוא יצר איזה פלא גדול שהבורא העיר, שניתן יהיה לראות מסוף העולם ועד סופו. מהנקודה שאני רוצה להיות לבין המציאות שלי בחיים היום. מהנקודה של העוצמות המדהימות של הבן זוג שלי, לבין הנקודות של החולשות הנפלאות שלו. לראות את שני הקצוות האלה. זה נקרא אור מדהים. בעצם האור הראשוני, הבית יעקב מגלה סוד מאוד מאוד גדול, שהאור הראשוני שנברא בבריאת העולם, זה האור של העוצמה האישית של כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת כאן. העוצמות שלנו, הבלתי נגמרות, זה האור הראשון שהיה בבריאת העולם. האור הזה בעצם מאפשר לי לראות כל כך ברור, עד שכשאני מגלה אותו, אז אני פתאום רואה שאין דבר שיכול לעמוד אין דבר שיכול לעמוד בדרך של האור הזה. הוא יכול בעצם לפעול הכל. אבל אז הוא ראה שהאור הזה, המכשלה שלו בעצם זה שאני יכול לעבוד איתו בלי לעבוד על ריפוי. בלי לעבוד על ריפוי. אני יכול לעבוד עם האור הזה בלי לעבוד על ריפוי ולהשתמש רק בעוצמה. וכשאני עובד עם העוצמה שלא למטרת ריפוי, אז העוצמה יכולה להעביר אותי על דעתי. כשאני בעצם מקבל עוצמות מאוד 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 גדולות ואני לא לומד לרפא איתם, את עצמי, את העולם, את מי שנמצא לידי, אז עוצמות מביאות איתם המון התנשאות, המון חוסר הבנה. אני כאילו הכי רואה והכי לא רואה. ואז הוא יחביא את האור הזה במקום הכי נסתר שיש. הוא יחביא אותו בתוך החושך. פלא גדול. איפה המקום שהכי יהיה קשה לחפש את האור הזה? בחושך. ולמה הוא יחביא את זה בחושך? כי בחושך קיים אלמנט שמי שנוגע בחושך, הוא יעיז לגעת בריפוי.
מי שימצא את האור הגנוז בתוך החושך, ויביא איתו רפואה. כי ישב בחושך השם אור לי, אשריך. נכון, בדיוק זה. מתוך החושך ייכנס האור. נכון. אז באמת יש נקודה עמוקה שהיא דווקא מתוך החושך. למה זה? בגלל שהחושך הוא בעצם מביא איתו את המקומות שהכי לא הייתי מאמין שיגלו לי מה זה האור הזה. החושך מביא איתו בעצם את החסרונות שלי. החושך יש שם את הנכויות שלנו, את פצעי הילדות שלנו, את כאבי הנפש שלי, את המקומות שבהם אני חלש, מקומות שבהם אני בחיסרון עמוק. חושך זה ככה מובא הנביא בית יעקב, זה מלשון המילים שיוסף אומר לאשת פוטיפר, ולא חסך ממני כי אמותך. חושך זה מלשון חסך, יש לי חסכים בנפש. חסך אמהות סין, אבל זה מסתדר בכל זאת. זה המקור של זה בתורה, זה מסין. לא חסך כי אמותך. החסכים שלי העמוקים ביותר הם קשורים בתוך המקום של החושך. המקומות שאני הכי חלש בתוכם זה נקודות החושך, המקומות שאני נמוך בהם, שאני שפל בהם. המקומות האלה של החושך, אלה כשאני במקום הלא מודע, זה המאבק שלי, שם אני נאבק. אני נאבק בחושך של עצמי. אני פוגש מקום שהוא חשוך, ואני נאבק בו, פשוט נאבק בו. אני מגלה איפה אני חשוך. אם אני איש ציבור, אני מגלה שאני חשוך במשפחתיות, בהורות, ואז אני אומר, וואלה, ואני איש ציבור מדהים, אז אני יכול להיות בחוץ עם הציבור, ואני לא ארגיש את החושך שלי. אני בעצם ארגיש את האור שלי הגדול. אם אני איש קריירה, אז אני בעצם מגלה שיש לי מקומות מסוימים בזוגיות שבהם אני חלש, אז אני אגיד, וואלה, אני אכנס להיות אלכוהוליק חסר תקנה, אני אעבוד 24/7, בשבת אני אמציא לי איזושהי יכולת להיות פתאום תלמיד חכם כזה, ואני לא אצא מבית כנסת, וככה אני אצליח להעביר את הזוגיות הזאת 50 שנה, מדהים. אחלה פלא גדול, כן? פלא גדול. בעצם אני אנסה למזער את המפגש שלי עם החושך, עם החסכים. אבל חסכים וחושך, יש את המניין שכשאני מנסה למזער אותם, הם גדלים וגדלים וגדלים, והם נהיים מפלצות, ממש מפלצות. העבודה שבחושך היא בעצם העבודה שבה אני מוצא את המאבקים שלי. אני מגלה את החושך שלי במערכת הזוגיות שלי, אני מגלה שיש שם דברים שממש מלחיצים אותי. כי בעצם יש לי חסך שמה. יש לי חסך עמוק שמה. ולא חסך ממני כי אם אותך, את האישיות שלי, נקודת האישיות שלי. זה החושך הכי גדול. ואני נאבק איתו. המאבק הזה הוא בעצם אומר לי, בעצם מגלה לי, שיש לי עניין ללמוד לעבוד אחרת, להפסיק להיאבק בחושך של עצמי. בית יעקב מגלה, הוא אומר, אם תצליח לפגוש את עצמך בתוך החושך, אתה תגיע לאור הגנוז. אתה תגיע לעוצמות שלך, אתה תגיע לעוצמות שלך. העוצמות שלך הכי גדולים מתחבאים בתוך החושך שלך. העוצמות שלך הכי גדולים מתחבאים בתוך החושך שלך. פלא גדול. זאת אומרת שכשבן אדם הוא מגלה חושך גדול, אני מגלה חושך גדול על עצמי, אני מיד, התגובה הראשונית שלי אומרת, אני רוצה לשנות את החושך הזה, רוצה שיהיה אור. אני רוצה, למשל, אם יש לי איזה בעיה כזאתי, אני אעשה עכשיו איזה דוגמה מסוימת, עוד מעט יעלה לי איזה דוגמה מסוימת. הרצון שינסות לשנות את זה, הוא מעייף כל כך. אני גדלתי עם ערך מסוים
שאני צריך להיות בן אדם של עבודה, של עשייה, לקום בחמש בבוקר, לבוא לקיבוץ ולחלוב איזה 80 פרות. אבל מה, האישיות שלי אומרת, תשמע, בן אדם, עוד מעט 10, תתהפך על עוד ככה, עוד איזה רבע שעה, תקום בנחת, תעשה טובה. אם אני אקום בחמש בבוקר, אני אצליח להחזיק בזה יומיים שלושה, ואז אני אתמוטט, אני אקום אחרי זה, אני ארגיש שאני צריך לפצות את עצמי באיזה כמעט טובה כזאת בשתיים בצהריים. אז למה להיכנס לזה בכלל? אני בעצם מגלה שאני כל הזמן מנסה להכאיב לעצמי לקום בשעות שהן לא מתאימות לאישיות שלי. ואחרי זה אני מנסה לחלוף פרות, שזה בכלל לא מסתדר עם המבנה של האישיות שלי, אני בן אדם של הגות. דרך אגב, זה לא דוגמה כל מה שאני אומר פה. חוץ מהקטע של הקיבוץ שלא גדלתי בו, אבל... ואז אני מגלה שאני כל הזמן נאבק בעצמי. נאבק במשהו שמבחינתי כרגע זה חושך, ואני מנסה שהחושך הזה ידלק לאור. מה אם אני אסכים פתאום לשחרר את כל תפיסת החיים שלי? אם אני אסכים לשחרר את כל תפיסת החיים שלי, ייגמר המאבק. אם אני מסכים לגמור את המאבק, עולה בי פחד מאוד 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 גדול, שאומר לי, הפחד הגדול הזה אומר לי, תקשיב, אם אתה לא תיאבק, לא יצא ממך כלום. אתה יודע מה יקרה אם לא תיאבק? לא רק שלא תקום ב-10, אתה גם לא תקום ב-2 בצהריים. אם אתה תמשיך עם האישיות שלך, היא תשמיד אותך. אבל יש עוד אפשרות מסוימת, להקשיב לאישיות שלי, להפסיק להיאבק איתה. כשאני נאבק איתה, אז באמת או שאני משמיד אותה, או שהיא משמידה אותי. אבל אם אני יוצא מנקודת הנחה אחרת לגמרי, שאומרת, האישיות שלי היא לא רעה. היא לא רעה. ייקח לי פה מסע יותר ארוך, דרך יותר ארוכה, אבל בעצם האישיות שלי תגלה לי משהו נפלא. האישיות שלי תגלה לי שאני יכול להאמין בה. אני יכול לגלות בעצם מסע חדש, בלי להיות מחנך לא של עצמי, ולא של בן הזוג שלי, ולא של בת הזוג שלי, ולא של הילדים שלי. כל עניין החינוך הזה הוא בעצם לא חינוך אמיתי, הוא עטפה. הוא עטפה שאני מנסה לתופף על עצמי כל הזמן. זה גם לא בדיוק מסתדר עם האותיות, אבל לא נורא. אני בעצם מגלה שהמפגש עם החושך הוא מבקש ממני אביזרים אחרים לגמרי. המפגש עם החושך מבקש ממני להוריד את צורת, שלום עליכם, להוריד את צורת המחשבה שאני רגיל לפגוש בה את החיים שלי, כיוון שצורת המחשבה הזאת מביאה את המאבק. ברגע שאני מסכים להסיר את המאבק הזה, אז אני מתחיל לשוחח עם אותו חושך. אני אומר לחושך שלום, והחושך הזה אומר לי שלום, יותר עם בס כזה. יש לו בעצם מה להגיד לי, יש לו המון מה להגיד לי, יש לו לגלות לי את הסוד של האישיות שלי. אני מנסה להירפא ממחלה פיזית, או מנסה להירפא ממחלה נפשית, או מנסה להירפא מאיזה סכסוך שיש לי. אבל רגע אחד, גם זה אני מגלה מאבק. יש שם משהו יותר עמוק שאני לא יכול לשמוע אותו כל עוד אני מנסה לשנות אותו. יש לי בעצם משהו יותר עמוק שמבקש ממני ללמוד אותו מחדש מתוך בעצם מציאות חדשה. להוריד את התדמית שלי, את איך חשבתי שהדברים צריכים להיות, כדי לאפשר לדבר חדש להיות. ואז רבי צדוק הכהן אומר, קורא נס, פתאום הקדוש ברוך הוא בורא ניב שפתיים. הוא בורא לי פתאום דיבור חדש עם המציאות. זאת אומרת, זו מציאות שלא דיברתי איתה עד היום, הייתי מתנגח בה, כמו איזה בעל חיים. ועכשיו, פתאום נברא לי ניב שפתיים, נברא לי דיבור מול החושך הזה, מול החסכים האלה, דיבור מול החסכים. אני מתחיל לדבר מול החסכים שלי. אני מבין שהחושך הזה, יש בתוכו חסך, ואני מדבר מול החסכים שלי. אני מדבר איתם, אני שואל אותם, מה אתה זקוק? תגלה לי, מה באמת אתה זקוק? אני רגע אחד לא רוצה לשנות את המצב, אני רוצה לגלות אותו. הבית יעקב אומר שברגע שאני מסכים לגלות אותו, אז מתגלה בי האור הגנוז של עצמי, האישי. והאור הגנוז הזה, זה מה שאני מחכה לו, כי בעצם הוא מה שאמור להעיר לי את הייעוד שלי בחיים.
הוא מה שאמור להעיר לי בעצם את הנקודה שלי בחיים, האישית. הנקודה האישית הזאת, אני לא מדבר איתה, כי אני יותר מדי עסוק בלהילחם איתה, בלהיאבק איתה. האור שמתגלה מתוך החושך הוא מאוד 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 גדול, בגלל שמי שזכה לגלות את האור שלו מתוך החושך, אז הוא יודע להביא רפואה. וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. בזוהר הוא מביא שהשמש צדקה הזאת זה אותו אור גנוז, והרפואה זה פשוט התוצאה שהוא הולך להביא. וזה קורה לבן אדם שהוא נקרא ירא שמיים. מה רב טובך אשר צפנת ליראיך? הכוונה ירא זה הבן אדם הזה שמצליח לראות. אני מצליח להיות בתודעה רואה, במציאות רואה, גם בחושך. אני מצליח לראות את החושך שלי, ואז נוצר דיבור חדש, בורא ניב שפתיים, שלום שלום. אני אומר שלום לחושך, והחושך אומר לי שלום בחזרה. הוא כבר לא בא להיאבק איתי. החושך הזה הוא כל כך גדול וכל כך חזק, עד שבעצם הוא יכול לשבור אותי לגמרי. בתוך החושך יש לי בעצם מציאות שנקראת מוות. והמוות הזה הוא נמצא שם נוכח בתוך המקומות, בתוך המקומות של החיים שלי. אני מזהה את המוות הזה, ואני מבין שבעצם המאבק הזה הוא היה מאבק כדי שאני לא אצליח לראות שמשהו מת פה כבר מזמן. המאבק הזה הוא הסתיר לי את המוות, את המוות. הרגע שאני בעצם מסכים להבין שיש פה מוות, הוא הרגע שאני יכול לעבור לחיים. כתוב, אמור אל הכהנים, ויאמר השם, אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. יש שם שלוש אמירות בפסוק הראשון של הפרשה, שלוש אמירות. ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים ואמרת עליהם. ויאמר זה בהווה, אמור זה בעתיד, ואמרת זה על העבר. שלוש אמירות. יש פה סוד גדול. בעצם המוות הזה הוא מתחבא לי בהווה שלי, הוא מתחבא לי בעבר שלי, והוא מתחבא לי בעתיד שלי. הוא נמצא שם. לנפש לא יתמה. בעצם יש לנו את המציאות שאני אתמה מת, בעצם מוזכר בתוך הפרשה הזאת, והמוות הוא עורב לי בתוך העבר שלי, בתוך ההווה שלי, בתוך העתיד שלי. אני מנסה לעשות את מה שמדברים אליי, והדיבור הזה זה בעצם מה שאני מכיר. מה אני מכיר? אני מכיר את מה שמדברים אליי. כתוב בגמרא שכשאתה רואה ילד בשוק, אז מה שהוא אומר לך זה בעצם מה שההורים לימדו אותו. זה בעצם מרמז על המציאות של הילד שבתוכנו. כל מקום שלא ביררתי אותו, אני בעצם אומר את מה שאמרו לי. ככה זה, כן. זאת אומרת, איך אתה תופס זוגיות? אני אגיד לך איך. רגע, מה ההורים שלי אומרים על זוגיות? זה ככה. איך גידלו אותי על זוגיות? זה מה שאני בעצם אגיד. זה האמונות שלי, זה כל מה שאני אומר. אני ילד בשוק, כששואלים אותי שאלה שלא ביררתי אותה, אני אגיד את מה שההורים שלי לימדו אותי. את מה שהחיים לימדו אותי בגיל צעיר מאוד. מה שגדלתי עליו. יש לי מידע על כסף, יש לי מידע על רוחניות. ולמעשה, הרבה מהדברים לא ביררתי אותם. כל מה שלא ביררתי, אני אומר, אני בעצם מדקלם את מה שאמרו לי, את מה שדיברו איתי. פלא גדול. המאה השילוח מביא שיש דיבור ויש אמירה. דיבור זה בעצם מה שמדברים איתך. דיבור זה מלשון הנהגה, דבר, דבר זה מנהיג. אני בעצם מדבר את מה שמדברים אותי, בעצם מה שמנהיגים אותי מגיל מאוד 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 קטן. את זה אני מדבר. כל הדיבורים
שדיברו אליי, אני פשוט ממשיך אותם הלאה באופן אוטומטי. עד שמתגלה אליי אמירה. כתוב בזוהר על הפרשה, אמירה לעולם היא בלחישה. איתמר בלחישה. יש דברים שנאמרים לך באופן אינטימי, באופן של לחישה. הלחישה זה בעצם מה שאני מגלה באופן אישי מאוד, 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 לא בגלל שהרב שלי אמר לי, לא בגלל שהמטפל שלי אמר לי, ולא בגלל שאמא שלי אמרה לי. כי אני גיליתי את זה באופן אישי. זה הלימוד שלי האישי, ברגע שקיבלת אמירה, היא לא תצא ממך לעולם. ככה מהשילוח מביא, הוא אומר, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר לך משהו, אתה לא תשכח את זה אף פעם. כי אמירה זה בעצם החלק שאני אספתי מהחושך. בן אדם לוחש בחושך. באור יום אני צריך לדבר בקול, לצעוק אפילו, כי יש שם כל מיני צפירות של כל מיני מכוניות, אבל בחושך, אני פוגש את המאבקים שלי עם עצמי, אני כועס על זה שיש לי כאב כזה או כאב אחר. ברגע שאני מצליח לנקות את הכעס הזה, את האכזבה הזאת, את המאבקים האלה, פתאום אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שיברא שם דיבור חדש, ניב שפתיים, בורא ניב שפתיים, שלום שלום, זה בלחישה, זה לא בקול. זה שלום מאוד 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 אינטימי. הדיבור החדש הזה שאני מנסה לגלות אותו, הוא דיבור, הוא האינטימיות שלי. זאת אומרת, הדיבורים שקיבלתי אותם בקול מהמציאות, אני לפעמים מזהה, אני מזהה פתאום שהדיבור הזה הוא המוות בכבודו ועצמו. המוות הזה אורב לי בעבר שלי, הוא אורב לי בהווה שלי מול מערכות יחסים, והוא אורב לי בעתיד שלי מתוך ציפיות לאיך שהדברים אמורים להיות. הכל מנהיג אותי, הדיבורים האלה הנוקשים, הדיבורים הקשים. דיבור לעולם הוא קשה, ככה כתוב. דיבור הוא קשה. והאיש דיבר אלינו קשות. דיבור הוא קשה. הוא קשה כי הוא נחקק לי מאוד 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 חזק בתוכי. קיבלתי את הדיבור, ואני לוקח איתי את הדיבור הזה, ואני מנסה להעביר אותו את המציאות. וכשאני פוגש אותו במהלך היום זה בסדר, אבל כשאני פוגש אותו בחושך שלי, במקומות שהם לא מסתדרים הדבר הזה, במקומות כבכל החסרים, אני נבעל, אני אומר, אוי ואבוי, אני ממש מאכזב את ההורים שלי, זה לא טוב. אבא שלי כזה, אמא שלי כזאת, ואני כזה, אי ואיזמיר כזה. מין איזה משהו לא לעניין. אני בעצם מנסה להכניס את הדיבור בכוח אל החושך, אבל החושך מגלה לי את החסכים שלי. החושך אומר לי, תקשיב נשמה, אל תיתן לי עוד דיבור, כי כל דיבור רק מגדיל את החושך, הוא מגדיל את החסכים. החסכים האלה זקוקים אותך, את האישיות שלך, נשמה. ברגע שאני מדמים, משתיק את הדיבור, אז מתגלה אמירה. אמירה נאמרת בלחישה. ויאמר השם אל משה, בהווה, נקודת ההווה, אמור אל הכהנים, נקודת העתיד, ואמרת עליהם, נוגע בעצם בסוף בנקודת העבר שלי, שאפילו מה שדיברו איתי בעבר, שזה השורש של הדבר, גם אליו אני יכול למצוא את הלחישה המתחבאת בתוך הדיבור הנוקשה הזה. גם שם אני יכול לגלות פתאום שנכון, הם דיברו איתי, אבל אלוהים אמר לי, הוא אמר לי משהו אחר. וכל עוד אני לא מוצא את הלחישה הזאת, אני עדיין מתמודד עם אדם מת. יפה מאוד, נכון מאוד. נכון. כי אם בכל דממה דקה. נכון מאוד. בזוהר אומר על מה שאת אומרת, שכל דממה דקה, הוא אומר בעצם איזה מין דממה זאת, כתוב הכל, כל השופר הולך וגדל מאוד, הולך וחזק מאוד. ויש שם, אז הוא אומר, אלא מה זה כל דממה דקה? זה כל שאתה צריך להדמים ולהשתיק את כל הקולות האחרים. זה כל דממה דקה. ובאמת יש בזה עניין גדול, ואני שמעתי את זה בלחישה, אבל שמעתי את זה הכי חזק שיש בעולם. הכי ברור שיש בעולם. ובעצם כל עוד חלק מהחטא של עץ אדם
עץ הדעת טוב ורע שאכלנו אותו, מה שנקרא, אכלנו אותה בגדול. אכלנו אותה בגדול. אז אדם וחווה, הם שמעו אחרי החטא, הם שמעו את כל השם מתהלך. חז"ל אומרים, אל תקריא מתהלך, אלא מת, הולך. כן, זה כואב, זה קשוח. מאז בעצם הקול של השם, אני מעוות אותו כל הזמן, למת, הולך. אני נכנס לבהלה, אני נכנס לנוקשות, וזה הכל איש מת. והאיש המת הזה הוא אני. הוא אני. אני רוצה בעצם לגלות את האור הגנוז שמתחבא בתוך המציאות, בתוך החשיכה, בתוך החסך. אני צריך להבין שהאור הזה נחבא לו בתוך החושך של האישיות שלי. כלומר, החושך של האישיות שלי זה האור הכי גדול שיכול להיות לי. וזה פלא עצום. וכל עוד אני לא מגלה את זה, אני מבין שאני פה נטמאתי בטומאת המת. אני עדיין שומע את הדיבור הנגוע הזה. את כל השם מת הולך. אני עדיין נגוע בדיבור הזה, ואני עוד לא מצליח לגלות שהחיסרון שלי הוא עצמו המתנה שלי. הוא עצמו המתנה שלי. אני עדיין נאבק בו, מנסה לשנות אותו, מנסה להפך אותו, מנסה להפוך אותו. בפרשה הזאת... מה, מה? חושב שזה רע. מה היה? זה זכות. אולי הוא חושב שזה רע. בדיוק. אני חושב שזה רע, בדיוק. אני חושב שזה רע, ואני כל הזמן נלחם בזה. אבל הרגע שאני מבין שהחושך עצמו, אני צריך להתייחס אליו אחרת לגמרי. ולגלות ממנו בעצם את המתנה שיש בו, אז מתחיל להתגלות אליי אמירות חדשות לגבי החיים שלי, והעוצמות שלי מתגלות מחדש. זה פלא גדול הדבר הזה, כי בעצם הסוד של האישיות שלי הוא מתחבא שמה. בפרשה הזאת מוזכרים כל מיני נכויות שיש. מומים, מום. מומים, מומים. מילה מעניינת, מומים. כן, אתה צריך להיות במצב בריאותי מאוד טוב כדי להגיד אותה. כדי שאנשים יבינו שזה לא בומים, לא בובים אלא מומים. אז יש כהן מומים לכהנים שבגלל המום הזה הוא לא יכול לעבוד בבית המקדש, מהשילוח מגלה שלא, אומר, בעצם שואל שאלה אמונית. תגיד, לא חרם? הבן אדם הזה גם מסכן יש לו מום, וגם הוא לא יכול לעבוד בבית המקדש בגלל שיש לו מום. איפה הצדק, ריבונו של עולם? איפה הצדק? איזה מין בית מקדש זה שאתה נותן רק לאנשים שלמים לעבוד שם? זה באמת כואב, אבל הוא מגלה שהקושייה אפילו עוד יותר עמוקה. היא עמוקה כלפי החיים. כי במקום שיש לי בו מום, אני גם לא יכול לקבל עזרה. זה עוד יותר כואב מבית המקדש. זה אפילו לא קשור לבית המקדש. דווקא המקום שאני הכי פצוע בו, המקום של החושך הכי גדול שבי, זה המקום שאני לא יכול אף פעם לקבל עזרה. אני מלא במגננות, אני מלא בכאב. בן אדם שהוא במצב פסיכוטי, לא כיף לדבר איתו באותו זמן. מכיר את זה ממקום קרוב. בן אדם שהוא מקום נזקק מאוד מאוד מאוד, במקום מאוד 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 כאוב, מאוד חלוש, הוא באמת זקוק עכשיו לכל הרחמים שיש, ואין אפשרות לאף אחד לעזור. זו החוויה הכי עצובה והכי כואבת שיש בעולם. איזה מין דבר זה, איזה מין אבסורד זה. זה אבסורד על הבריאה בכלל. איזה מין בריאה זאת שבעצם כשאני בריא אז אני יכול להיות יותר בריא, וכשאני חולה עם איזה כאב אני לא יכול לגלות את זה. כי בעצם המסע שלי מבקש ממני לגלות את המתנה שיש לי בתוך מה שאני קורא לו מום. יש מומים קטנים, יש כאבים קטנים ויש כאבים גדולים. אני תולה המון המון בחברה שהיא לא מקבלת אותי ולא מזהה אותי ולא מאמינה בי, אבל הרגע של הריפוי העמוק שלי, שבש צדקה ומרפא בכנפיה, זה להבין שהחושך שלי הוא המקום שבו אני יכול להביא את האור שלי לעולם. זה הנקודה של האור שלי. פלא גדול. זה סוד מאוד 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 גדול. זה מפורש בפסוק, השם צילך על יד ימיניך. תדע לך שהצל הזה שאתה כל הזמן מנסה להתחמק ממנו, זה השם. זה הגילוי הכי עמוק של אלוהים כלפיך הנשמה. נכון שהייתי רוצה לראות אחרת, לעשות אחרת, להיות אחרת, אבל כל עוד אני לא אגלה מה מתחבא בתוך החושך של עצמי, אני לא מגלה את עצמי. אני עדיין מתמודד פה עם בן אדם מת. והוא כל הזמן מטמא אותי וגורם לי להיות מת יותר ויותר, לדבר את המוות הזה,
ללכת את המוות הזה, לכאוב את המוות הזה, לשקוע בתוכו. הרגע שאני מסכים להקשיב לחושך הזה בצורה נכונה, להשתיק את הדיבור ולאפשר מקום לאמירה, ויומר אמור ואמרת, אז פתאום מתחיל להתגלות האור של האישיות שלי. בלי המתח הזה ש... יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב, להצליח לגעת בחושך הזה בצורה נכונה, באור הגנוז הזה שהוא בעצם צפון לנקודה הרואה, נקודת הירי שמיים שבתוכי. שברגע שאני אגיע לעוצמות שבי, הן יהיו עוצמות שיש בהן מכילה, יש בהן אהבה, יש בהן רפואה. הן לא עוצמות שבאות לתפוס גובה על אף אחד, כי הן בעצם נגעו בחושך, הן היו שם. עוצמות שהן לא מונעות מתוך הדיבור, אלא מתוך האמירה. מסופר לבעל שם טוב, סיפור נפלא מאוד. הבעל שם טוב הקדוש, אחד התלמידים הקרובים אליו, הוא המגיד ממזריץ'. לפני שהוא הכיר אותו, הבעל שם טוב חיכה לו הרבה מאוד זמן. המגיד ממזריץ' היה אדם חולה, אדם עם נכות מסוימת. והוא שמע על הבעל שם טוב ולא התלהב מהרעיון הזה שנקרא הבעל שם טוב. המגיד ממזריץ' היה תלמיד חכם רציני כזה, מאוד מאוד רציונל, ולומד מהבוקר עד הלילה, ולא היה נראה לו בכלל הכיוון הזה של הבעל שם טוב. אבל אמרו לו, תשמע, אתה לא יודע מה אתה מדבר, הבן אדם הזה הוא מדהים, הוא יש לו איזה ראייה אחרת, יש לו יכולת אחרת. בקיצור, הוא שומע ושומע ושומע, אומר, מה אני, הביטול זמן של לבוא אל הבן אדם הזה, לא יודע מי זה, לא יודע אם הוא יודע אפילו יותר תורה ממה שאני למדתי, מה יש לי ללמוד שם. אבל הוא שומע כל הזמן עליו, ובאמת הוא היה חולה, אמרו לו, תשמע, אתה צריך ריפוי, לך תנסה. לקח את הכרכרה, יצא למסע, והיה לו צער הזה שגם בנסיעה, אמנם למד, אבל ירד לו הסדר של הלימוד קצת, וזה צייר אותו מאוד. חיכה להגיע לבעל שם טוב, ואז אחרי זמן רב של נסיעה הוא מגיע לבעל שם טוב, הבעל שם טוב מסתכל עליו ואומר לו, שמע, טוב שבאת, יש לי סיפור לספר לך. אומר לו, יופי, סיפור? באתי בשביל לשמוע סיפור, חושב לעצמו. אומר לו, תקשיב, אני נסעתי שבוע שעבר עם הסוסים שלי, עם הכרכרה, ואז נשברה הצירייה של העגלה. והבעל העגלון הוא לא שם לב לזה, ואני דווקא שמתי לב לא לצירייה, אלא ראיתי את הכאב של הסוס שקשה לו לגרור את העגלה, ומיד ציוויתי על העגלון לעצור, והחלפנו בעצם משהו שם בצירייה, והיה יותר קל לסוס. באמת זה היה דרך נפלאה. הצירייה עצמה הייתה טובה, מאיכות טובה מאוד, והייתה נסיעה טובה. הסתכל עליו המגיד ממזריץ', זה מה שבאת לספר לי? אמר לו, הבעל שם טוב, כן? חברה שלי היא הצאצאה שלו. של הבעל שם טוב? לא, של המגיד. וואו, איזה כיף לה, איזה יופי, איזה זכות, איזה נשמעת. טוב, אז זה קשור אליה, אני הוא אומר שכולם צאצאים של הבעל שם טוב. זה בדוק מדעית. אבל... אז טוב. הוא יוצא משם בהלם, המגיד ממזריץ', שאומר, בן אדם מדבר איתי על סוסים, מה נסגר איתו? כאילו, זה לא לעניין. טוב, הוא אומר, אני לא יודע. אמרו לו, תיגש אליו גם מחר, אל תתייש מפה כל כך מהר, ניגש ביום למחרת. שוב פעם עומד כמה זמן עד להגיע אליו, מגיע אליו, מסתכל עליו, אומר לו, טוב שבאת, יש לי עוד סיפור, אספר לך. הוא מתחיל לחשוב עצמו עוד סיפור, זה לא נעים. אומר לו, שמע, הסוסים שלי, כבר תקופה מסוימת ראיתי שיש להם איזה צער מסוים, ואז הסתכלתי, הבנתי שיש להם בעיה ביציאות שלהם. היציאות לא טובות. אומר לו, איזה יציאות? אומר, היציאות של הסוסים, מה שהם מוציאים אחרי שהם אוכלים. אומר, וחקרתי את העניין הזה וגיליתי שבעצם אוכלים משהו שהוא לא טוב להם, פשוט. לכן זה עשה להם יציאות לא טובות. אז החלפתי להם את המזון במזון אחר לגמרי, ולקח לנו זמן לגלות איזה מזון טוב להם, וברוך השם, עכשיו היציאות שלהם בסדר. אומר להם, בטוח שבסדר? אומר לו, כן, בסדר. מגיד יוצא משם, אומר, הבן אדם לא נורמלי. לא נורמלי הבן אדם הזה, מדבר איתי על יציאות של סוסים. אין לי זמן, כן, מוסכניק של סוסים, אין לי זמן לדבר הזה.
לוקח את הדברים שלו, הורז את התיק, אומר אני נוסע מפה, זה היה בזבוז זמן מיותר, בזבוז זמן אחד גדול, ואז אומרים לו שמה, הבעל שם טוב קורא לך, אומר אני לא רוצה לבוא. אמרו לו, נו, הוא קורא לך. אומר, הוא כבר, אני אומר, אני כבר, אני לא, אני צריך לחזור עכשיו. מספיק, בזבזתי פה יותר מדי זמן. אמרו לו, רק תבוא פעם אחרונה וזהו. מגיע לבעל שם טוב. מסתכל עליו, הבעל שם טוב, אומר לו, שמע, שמעתי שאתה למדן גדול. אומר לו, אני לומד. ושמעתי שאתה גם לומד קבלה, נכון? אומר לו, למדתי קצת, כן. מוציא לו ספר עץ חיים, ספר קבלה. אומר לו, אני רוצה שתפרש לי את המאמר הזה. מסתכל על המגיד ממזריץ', אומר לו, תן לי כמה דקות. אומר לו, בשמחה, יושב כמה דקות ומפרש לו את זה, זה ככה, זה יסוד, זה מלכות, זה זה. מסתכל על הבעל שם טוב, אומר לו, שמע, פירוש שאמרת, זה פירוש נכון, אבל זה השקר הכי גדול ששמעתי. אומר לו, מה? אומר לו, אני רוצה לפרש לך רגע את המאמר הזה בעצמי. התחיל לפרש לו את המאמר הזה בעצמו, במאמר הזה היו מוזכרים שמות המלאכים, מיכאל, רפאל, גבריאל. כשהוא הגיע למלאך רפאל, פתאום הרגישו שם רפואה גדולה, והגיע המלאך רפאל בכבודו ובעצמו. כשהוא אמר המלאך גבריאל, פתאום הייתה שם אש סובבת בתוך החדר. והגיע המלאך גבריאל בכבודו ובעצמו. כשהזכיר את השם של מלאך מיכאל, התחילו שם ריקודים שכל הפמליה של המלאכים וגם הבעל שם טוב הקדוש התחיל לרקוד בעצמו. היה שם אור חדש בעולם. אז הבין המגיד ממזריץ' שיש לימוד חדש, חדש ישן. בעל שם טוב הקדוש שהעביר מסר מאוד מאוד עמוק, שרק בן אדם שמצליח לראות מעבר לספר עד רמת היציאות של הסוסים שלו יכול לקרוא למלאך רפאל והוא יגיע. פלא גדול. רק זה שמצליח לנטוע עד הלמטה של, של הלמטה של מה שנקרא החושך, המקומות שאני לא רואה אותם, הוא יכול לגעת באור, באור הזה שמחכה, באור הגנוז. אני מצפה לאיזה אור שיגיע, אבל האור הזה נמצא בתוך המציאות התת-קרקעית שאני דורך עליה כל הזמן. אבון עקבי יסובני. אני כל הזמן מסתובב סביב מה שאני דורך עליו, כל הזמן. והרגע של לצאת מתוך המעגל הזה זה לשים לב על מה אני דורך. לשים לב על החושך הזה שלי באמת שמבקש ממני איזה מזור. יש לנו את הבקשה הזאת, את הרפואה שהבעל שם טוב מביא איתו. את הרפואה של האור הגנוז שנמצא בתוך כל אחד. ואחת מאיתנו, בעצם שהוא מחכה לנו. מחכה לנו עד יום מותו. יש לנו את הבקשה הזאת, להירפא מהמת ההולך הזה. שהולך איתנו כל הזמן הזה, בדיבורים, אבל הוא מת. ולשמוע את האמירה שנאמרת בלחישה, מהעבר שלי, מההווה שלי, ומהעתיד שלי. Father, you
ראשי מעל ראשי שכי שכינתם.